יש לי פה ספר של קוסמים. הנה ספר של קוסמים. הנה מצויה ילדה שהיא שמה עט, כנראה שהיא שמה עט בתוך כוס של מים, והעט הוא לא, והדיו הוא לא משתבש, וזה כל מילה. יש לי פה כל מיני. טוב, עכשיו, בעודת אני אבלע את הצבעים. טוב, אני אבלע. נראה לכם שבלעתי? אולי בואו נפתח בנייר. היי, בלעתי, אתם זוכרים שאמרתי לכם שזה התמונה? בואו נראה עוד אחד. לא, גם את זה בלעתי. גם את זה בלעתי. אתם רואים? את הכל בלעתי. את זה. את זה. ואת זה. אני אראה מההתחלה. את זה. את זה. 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 את הכל בלעתי. עכשיו אני אדע עוד. עכשיו אני מחמוד. הכל בלעתי. אני אחזיר. הנה. ואסור לעשות את זה בבית.